סימן ריש צדיק א', סעיף A. הסעיף שלנו עוסק באיזה סוגי מאכלים אפשר לקיים ולצאת ידי חובת סעודה שלישית. נלמד בעזרת השם שהשיטה הראשונה, וככה נפסק לעיקר ההלכה, אפשר לקיים מצוות סעודה שלישית דווקא בפת. הרי המקור לגימל סעודות של שבת נלמד ממה שכתוב לגבי המן שלוש פעמים היום. ויאמר מוישה יכלו היום, כי שבוס היום להשם, היום לא יסמצאו בסודה. כנגד שלוש פעמים שנזכר המילה היום לגבי המן, כנגד זה נתקנו שלושת סעודות השבת. מאחר שכך, מכיוון שהמקור לשלושת סעודות השבת הם ממן, אז צריך שיוכלו דווקא פת, כמו המן, דווקא פת. כך סוברת השיטה הראשונה, וכך נפסק לעיקר ההלכה. מאידך, יש שיטות אחרות שמקילות יותר, וסוברות שאפשר לקיים גם מחמשת מיני דגן, דהיינו כל דבר שמברכים על הבורא מיני מזונות. יש שיטה שמקילה עוד יותר וסוברת שאפילו בביצים, בשר ודגים, גם בהם אפשר לקיים מצוות סעודה שלישית. ויש שיטה שמקילה עוד יותר וסוברת שאפילו בפירות אפשר לקיים מצוות סעודה שלישית. והסיבה לכך, כי מכיוון שבסעודה שלישית בדרך כלל אדם אינו אוכל את מאכלו לתיאבון, לכן חז"ל הקלו שלא צריך לקיים את סעודה שלישית דווקא בפת, אלא אפילו בשאר מיני דברים. נקרא בפנים את הסעיף. אומר השולחן ערוך, צריך לעשותה בפת. סעודה שלישית, לכתחילה, לא לכתחילה, מעיקר הדין, צריך לקיים דווקא בפת, כך סוברת השיטה הראשונה. מסביר המשנה ברורה, מכיוון שהמקור לכל שלושת סעודות השבת הם ממה שכתוב לגבי המן שלוש פעמים היום, אז לכן צריך לקיים את הסעודה שלישית דווקא בפת. המשנה ברורה מוסיף כאן שאדם צריך להרבות במעדנים כפי יכולתו בסעודה שלישית כמו בשלושת סעודות השבת. כמו בשני סעודות הראשונות של שבת. ויש אומרים שיכול לעשותה בכל מאכל העשוי באחד מחמשת מיני דגן. יש חולקים וסוברים שאפשר לקיים סעודה שלישית לא רק בפת אלא גם במיני מזונות. ויש אומרים שיכול לעשותה בדברים שמלפטים בהם את הפת, כגון בשר ודגים, אבל לא בפירות. ויש אומרים שאפילו בפירות יכול לעשותה. והמשנה ברורה מסביר שתם שלושת השיטות הללו, מכיוון שסעודה שלישית היא לא נאכלת לתיאבון, לכן חז"ל הקלו בסעודה שלישית. ומכריע השולחן ערוך. וסברה הראשונה עיקר. הסברה הראשונה שסוברת שסעודה שלישית מקיימים אותה בפת, היא העיקר. אלא, אם כן, הוא שבע ביותר, או במקום שאי אפשר לו לאכול פת, כגון בערב פסח, שחל להיות בשבת, שאסור לו לאכול פת, לאחר מנחה, שאז אפשר להקל יותר. המשנה ברורה מביא כאן, שיקיים בערב פסח, בשבת של ערב פסח, יקיים את סעודה שלישית במיני טיגון שעושים ממצה קטושה, או בבשר ודגים או פירות. לכתחילה, ממיני טיגון שעושים עם הצעה קטושה. ואנחנו עוברים לסעיף הבא, סעיבו, נשים חייבות בסעודה שלישית. המשנה ברורה מסביר למה נשים חייבות בסעודה שלישית, כיוון שלכל מילי דשבוס, איש ואישו שובים. אז לכן גם נשים חייבות בסעודה שלישית, ואנחנו עוברים לסימן הבא, סימן ריש צדיק ב', שהוא עוסק בעניין תפילת מנחה. תפילת מנחה. אומר השולחן ערוך, במנחה של שבת אומרים אשרי ובוא לציון ואני ספילוסי. למה אומרים ובוא לציון? המשנה ברורה מסביר כיוון שלא אמרו ובוא לציון בבוקר. בכל יום אומרים ובוא לציון קדושת דסתרי בבוקר. בשבת לא אמרו בבוקר ובוא לציון, ולמה? כי יש תפילה ארוכה, שחרית, קריאת התורה, מוסף. אז לכן אומרים ובוא לציון מתי? במנחה. מה זה ואני ספילוסי? למה אומרים ואני ספילוסי? אני אקרא את המשנה ברורה כאן בפנים. אומר המשנה ברורה, ואני ספילוסי לכל השם אסרוצנו, על פי המדרש, שאמר דוד לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אין אומה זו כעובדי גילולים. העובדי גילולים שותים, משתכרים, פוחזים, ואנו לא כן. אף על פי שאכלנו ושתינו, ואני ספילוסי, אנחנו מתפללים. אסרוצנו, מה זה אסרוצנו? איס רוצן מסביר המשנה ברורה שזה בגלל קריאת התורה. כיוון שקוראים בתורה,
אז לכן השעה היא שעת עת רצון, אז אנחנו מנצלים את העת רצון להתפלל. ביום טוב שלא קוראים בתורה, גם לא אומרים, ואני ספילוסי, לכל השם עשר רצון, כי אין קריאת התורה. נמשיך הלאה. ומוצאים ספר תורה וקוראים ג' אנשים י' פסוקים מפרשת שבוע הבא. זה תקנת עזרא, כך מביא המשתבור כאן. המשתבור אומר שלא אומרים קדיש אחרי קריאת התורה, כי אומרים קדיש לפני 18. הקדיש שלפני 18 הולך גם על קריאת התורה. ולא אומרים בקריאת התורה, כיוון שצריך להסמיך את הקדיש לתפילת 18. ואין לנו אפשרות להגיד קדיש נוסף לפני 18, כיוון שבאמצע לא אמרו פסוקים. אז לכן אומרים את הקדיש אחרי קריאת התורה. לכן אומרים את הקדיש לפני 18, לא אחרי קריאת התורה. כדי להסמיך את הקדיש לתפילת 18, שני קדישים אי אפשר לומר, כי אין לנו פסוקים לומר עליהם קדיש נוסף לפני 18, ואומרים לפני 18 ולא אחרי קריאת התורה, כי צריך להסמיך את הקדיש ל-18. ואפילו חל יום טוב להיות בשבת, שקוראים בפרשה הבאה ולא בשל יום טוב. גם אם חל יום טוב בשבת, קוראים במנחה את הקריאת התורה של שבוע הבא. כי ליום טוב אין קריאה, מסביר המשנה ברורה. לא קוראים הרי במנחה של יום טוב. כך מסביר המשנה ברורה.